מה קורה חברים? אז היום בסרטון הכי מקורי שלנו, שאף אחד אפילו לא חשב לעשות. 10 עובדות על הסרט בייבי בוס. עובדה ראשונה, יש אנשים הטוענים שיש הרבה מאוד דמיון בין בייבי בוס לדונלד טראמפ. תחשבו על זה רגע, המדובב של התינוק הוא אלק בולדווין. כן, אותו אדם שעשה את החיקוי הפופולרי של טראמפ והרגיז את הנשיא. ואפיונים חיצוניים כמו צבע השיער, התספורת, צבע עור והדרך ששניהם מקבצים את שפתיהם. וגם בייבי בוס אומר במהלך הסרט, אתה מפוטר, כפי שנהג לעשות טראמפ, שהלכה את התוכנית המתמחה. מעניין. עובדה שנייה, תאריך יציאת הסרט הוא אותו המועד אשר תכננו DreamWorks את הפצת הסרט שהתבסס על סדרת הספרים קפטן תחתונים. דרך אגב, הסרט יצא בקיץ הקרוב, ב2 ליוני 2017. עובדה שלישית, העובדה הקודמת לא הייתה פרסומת לסרט קפטן תחתונים המדהים, בו רק נראה בפעם הראשונה את תופעת הילדות שלנו באנימציה. רק אמרנו. עובדה רביעית, הסרט בייבי בוס מבוסס על ספר ילדים משנת 2010 בעלותו שאותו כתבה מרלה פרזי. בנוסף, הפוסטר של הסרט מבוסס על ציור הכריכה של הספר. ולפני שתתנפלו עליי שהספר יצא בכלל ב-2015 ואני סתם אידיוט, נגיד לכם שבדקתם את המידע הזה בוויקיפדיה ושזו טעות מצערת. אל תאמינו לכל מה שרשום בוויקיפדיה. עובדה חמישית, כנראה שיוצרי הסרט ממש אהבו את הביטלס, משום שבסרט הם שמו את השיר בלקברד, ציפור שחורה, בתור שיר ערש לילדים. Blackbird singing in the dead of night. עובדה שישית, יוצרי הסרט ניצלו את זה ששני הגיבורים הם ילדים, ובכדי לשפר את הקומדיה בסרט הם הוסיפו אלמנטים של מציאות מוגזמת, כמו הסצנה הזאת בטריילר של הקרב בחצר. עובדה שביעית, טים, האח הגדול בן השבע, מדובב על ידי מיילס בקשי, שהוא נכדו של רלף בקשי, אחד האנימטורים המוכרים בהיסטוריה, שיצר לא מעט יצירות מוכרות ומערוכות בשנות ה-70, כמו פריץ החתול, קרח באש, ואפילו את שר הטבעות. סתם לידע כללי. עובדה שמינית, בארצות הברית הסרט יצא ב-31 במרץ, ברוסיה ב-23 במרץ, ובישראל רק ב-6 לאפריל. לא פייר. עובדה תשיעית, בקטע טיזר של הסרט שלא שודר בארץ, נראה בייבי בוס משחק עם השעון והנרות מהיפה והחיה. וכפי שכולם יודעים, היפה והחיה זה בכלל סרט של דיסני. מוזר. עובדה עשירית, בסוף השבוע הראשון שלו, הסרט גרף $51.6 מיליון, שזה יותר מ-150 מיליון שקל. ולשם השוואה, בסרט החדש של היפה והחיה, ההמשך לסרט אנימציה קלאסי, שהיה הראשון שהוא עמד באוסקר לסרט הטוב ביותר, גרף רק $48.6 מיליון. זה לא כל כך רק, אבל זה עדיין די מרשים. וזה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם, אל תשכחו ללחוץ על כפתור סאבסקרייב ולשתף את הסרטון. תרשמו לנו בתגובות מה סרט האנימציה של DreamWorks שהכי אהבתם. תנו לייק לסרטון, תנו סאב אם נהנתם, תרשמו תגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה. אז אין לנו משפט סיום, אז בואו נגמור את הסרטון הזה כבר. יאללה ביי.